עכשיו, מה נגיד ההבדל בין לשאול מישהו, נגיד שאתה רוצה ש... אתה מדבר ואתה רוצה שמישהו, שהטלפונים יהיו מושתקים, שהטלפון לא יצלצל. מה ההבדל בין, נגיד בקולנוע, שיש לך כזה פרומו שהאם השתקת את הטלפון. אז מה ההבדל בין לשאול מישהו, האם הטלפון שלך מושתק, לבין האם השתקת אותו? האם הטלפון שלך שקט? או האם השתקת את הטלפון שלך, מה ההבדל? אז התשובה היא פשוטה, אנחנו נכנסים לנושא של סיבתיות ומחויב אפשרי במהות וצורה. מה מחויב לנו? שהטלפון לא יצלצל. כדי שהוא לא יצלצל, מה מתחייב? שהוא יהיה מושתק, נכון? סיבה ותוצאה, אם הטלפון יהיה מושתק, מחויב שהוא לא יצלצל. זה נכון? זה בטוח נכון, זאת אומרת, אם הטלפון שלך מושתק לגמרי, אז מחויב שהוא לא יצלצל. אנחנו, מה מחויב לנו? שהטלפון לא יצלצל, נכון? עכשיו, כשאנחנו שואלים מישהו, האם השתקת את הטלפון, מה המהות של זה, מה עומד מאחורי האם השתקת את הטלפון? יש פה סיבתיות. אנחנו מניחים, יש פה סיבה ותוצאה. אנחנו רוצים שהטלפון לא יצלצל, אנחנו מניחים שבשביל זה צריך שהטלפון יהיה מושתק, שזה הגיוני, כי אם הוא יהיה מושתק, אז הוא לא יצלצל, תסתכלו. האם הטלפון, בשביל שהוא לא יצלצל, הוא חייב להיות מושתק? כן. ברור שלא. שהוא לא יצלצל? שהוא לא יצלצל, הוא יכול להיות כבול. תלוי אותו. מושתק. תתרכז. כן. אנחנו רוצים שהטלפון לא יצלצל, נכון? שלא יהיה רעש מהטלפון. האם כדי שלא יהיה רעש מהטלפון, האם מחויב שהטלפון יהיה מושתק? לא, אפשר לשים את הטלפון במקום אחר. אותו דבר. מכיר סיבתיות, סיבה ותוצאה? מכיר. האם הסיבה מחייבת התוצאה, התוצאה מתחייבת מהסיבה? מכיר. האם זה שאתה תשתיק את הטלפון לגמרי, דהיינו, תחבר אותו, תזרוק אותו לים, זה מבחינתי תשתיק אותו. שים אותו מחוץ לחדר, אל תביא אותו. האם זה מחייב את זה שהוא לא יצלצל? לא. כן, לא יצלצל, לא. לא, שהוא לא יעשה רעש? כן. האם זה שהוא לא עושה רעש מתחייב בהכרח מזה שהשתקת אותו? נניח שיש פה עכשיו טלפון, הוא לא צלצל עד הסוף. אנחנו יכולים להיות פתוחים במאה אחוז שהוא מושתק? לא, אולי אף אחד לא יתקשר אליו. נכון? נכון, אבל... גם תקלה בטלפון, גם... יכול להיות שהוא לא צלצל כי אף אחד לא יתקשר אליו, או כי לא היה לו שום משהו שיגרום לו לצלצל. זאת אומרת, זה ברור לנו, כאילו, אם הטלפון לא צלצל, אני לא יכול להסיק מכך שהוא מושתק. אבל אם הוא מושתק, אני יכול לדעת בוודאות שהוא לא יצלצל. עד כאן זה נכון? עוד פעם, אם הוא מושתק, אתה יכול לדעת בוודאות שהוא לא יצלצל. אם הטלפון לא צלצל, אתה יכול לדעת בוודאות שהשתיקו אותו? לא. אם הטלפון השתיקו אותו, אתה יכול לדעת בוודאות שהוא לא יצלצל? כן. סליחה, זה לא מדויק. אם הטלפון מושתק, כאילו כל ההגדרות שלו על השתקה, בוודאות שהוא לא יצלצל? יפה. עכשיו, אנחנו, לכן אנחנו מה צריכים שהטלפון יהיה? מושתק. למה? כי חשוב לנו שהוא לא יצלצל, אנחנו לא רוצים שהוא יצלצל. ונכון שיכול להיות שהוא לא יצלצל, מסיבות אחרות, כי אף אחד לא יתחייג אליו, אבל אנחנו אומרים, תשתיק, שהטלפון יהיה מושתק, הוא בטוח לא יצלצל. עכשיו, אז אנחנו הולכים עוד אחד אחורה, ובמה תלוי אם הטלפון יהיה מושתק או לא? כדי שאתה תשתיק אותו. עכשיו, בוא נבדוק גם את זה. האם כדי שהטלפון יהיה מושתק, צריך שמישהו ישתיק אותו? כן. בוא נגיד שכן. נגיד, כי הטלפון כולה הוא כל הזמן מושתק. אבל בוא נגיד ש... הטלפון בדרך כלל לא מושתק, אבל כדי שהוא יהיה במצב שקט, מישהו צריך לבצע את הפעולה הזאת. אבל, עכשיו אנחנו נשאל הפוך. זה כאילו האם התוצאה מתחייבת מהסיבה. עכשיו נשאל הפוך. האם התוצאה מחייבת, האם הסיבה מחייבת את התוצאה? האם זה שאתה משתיק את הטלפון מחויב שהטלפון יהיה שקט? התשובה היא שלא. מישהו אחר יכול להשתיק. לא, לא אכפת לי מי ישתיק אותו. האם זה שמישהו השתיק את הטלפון מחויב שהוא יהיה שקט? לא, יכול להיות שהוא לא השתיק את כל הדברים. מה? יכול להיות שהוא לא השתיק את כל הדברים. נכון, כמו לדוגמה הבחור החביב הזה, שיום אחד אמר, אבל אני השתקתי את הטלפון. זה שאתה השתקת אותו זו עובדה.
אבל זה שהוא, אבל הוא לא היה שקט. כי לא הגדרת את זה נכון, כי לא עשית נכון. ולכן... אז זה לא נקרא שהשתקתי. שנייה, חכה. תעצור. לא, עובדתית השתקת, לא את כולו, אבל השתקת אותו. לא, לא, זה לא נכון. להשתיק אותו משמעו שהוא לא יצלצל. אני השתקתי אותו. אז אנחנו נבדוק מה משמעו. משמעו שהוא לא יצלצל, האם הטלפון לא יצלצל? תראה, כשאני אומר לך האם השתקת את הטלפון, לשאלה הזאת יש מספר פירושים אפשריים. האם עשית שיעורי בית? כן. האם יש שיעורי בית שלא עשית? גם כן, כן. יכול להיות. האם עשית שיעורי בית? כן. יש שיעורי בית שלא הספקת לעשות? כן. יכול להיות כזה דבר. אז מה עדיף נשאל? האם יש שיעורי בית שלא עשית או האם עשית שיעורי בית? במידה אנחנו רוצים לוודא שהוא עשה הכל. עשית את כל שיעורי הבית. לא, יש שיעורי בית שלא עשית? יש משהו בשיעורי בית שלא עשית? נשאל את זה. שאלה איפה אנחנו שמים את נטל ההוכחה. אם אנחנו שואלים מישהו, השתקת את הטלפון? כן, השתקתי אותו. אבל אנחנו, עכשיו אני שואל את עצמי, האם זה שהוא השתיק את הטלפון, האם זה מחויב שהטלפון יהיה שקט? לא. אחרי, אנחנו רוצים להסביר לך שאתה צריך לוודא שהטלפון שקט. האם הטלפון שקט, זה שאלה שהיא יותר מחייבת מאשר האם השתקת את הטלפון. אם השתקת את הטלפון, כלומר, אני לוקח אחריות על עצמי עובדתית, אני באתי לחצתי. בעובדה לחצתי, זה שלחצתי זה עובדה. אבל האם הטלפון שקט? לא יודע. אולי אחר כך זה יתנתק, יצא במצב שקט. אולי. אולי בטעות לא יודע, לחצת על איזה משהו וזה יצא במצב שקט. אולי זה לא, אולי הגדרת משהו וזה לא, עדיין לא במצב שקט למרות שהשתקת. אולי. יותר קשה לך להוכיח שהטלפון שקט מאשר שהשתקת. בוא ניתן דוגמה. נגיד שעכשיו, האם אתה יכול להוכיח שהטלפון, שאתה משתיק את הטלפון? אני אקח את הטלפון, אתה רואה, אני עושה משתיק. האם אתה יכול להוכיח שהטלפון שקט? איך אתה יכול להוכיח? אתה צריך להיכנס לתוך כל ההגדרות שלו ולהוכיח שהוא שקט. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, אתה יודע בטלפון שלך? כנראה שמוגדר שגם אם השתקת אותו וגם אם הוא שקט, ב-100% הוא עדיין יצלצל, לדוגמה ב... בחירום, יש נגיד איזה כל מיני התראות, פיקוד העורף וכאלה, שזה אמר צלצל גם הוא השתיק את הטלפון. ואתה, לכן השאלה האם הטלפון שקט היא לא אותה שאלה כמו האם השתקת את הטלפון. עכשיו, אז ביום יום, הגיוני לשאול מישהו, השתקת את הטלפון? כי זה כמו להגיד לו, תשתיק את הטלפון. אבל בהנחה שיש בן אדם שהוא כבר חשוד על זה שהוא ישתיק את הטלפון ועדיין הטלפון יצלצל, אנחנו לא נשאל אותו האם השתקת את הטלפון, כי זה שהוא השתיק את הטלפון זה לא עוזר לנו. אנחנו נשאל אותו, הטלפון שקט? זה שאלה אחרת. זה לא אם השתקת, אני יודע שהשתקת, לא, אתה ברור שאתה השתקת, אבל הטלפון שקט בסוף. לא יודע, הטלפון בטוח לא יצלצל? זאת השאלה, לא אכפת לי אם השתקת או לא השתקת, זה לא מעניין אותי, מעניין אותי שהוא לא יצלצל. אתה צריך להתחייב שהוא לא יצלצל, לא שאתה התאמצת. עכשיו, שאתה איש מקצוע, שאתה מזמין, נגיד, איש מקצוע, מה חשוב לך? שהוא יעשה את העבודה או שהעבודה תתבצע? מה חשוב לך? תגיד, אתה אומר לו, תתקן את המקרר. מה חשוב לך? שהוא יגיד לך, תיקנתי את המקרר או שהמקרר יעבוד? על מה אתה משלם? על זה שהוא עבד לתקן את המקרר או על זה שהמקרר עובד? המקרר יעבוד. המקרר יעבוד. לא אכפת לי מה אתה עשית והחלפת חלקים, זה לא מעניין אותי אדוני. המקרר עובד עכשיו, הוא תקין. לא יודע מה אתה עשית, אתה יודע מה אני רציתי שיקרה. אם אתה רוצה להסיר אחריות, אז אתה תגיד, עשיתי וזה, וצפר סיפורים, וכוח עליון מנע ממני. אתה מבין? אבל בסוף, בשורה התחתונה, נכשלת. אתה היית צריך להביא את התוצאה, לא הבאת את זה. אתה מספר הרבה סיפורים מעניינים מאוד, אבל במבחן התוצאה נכשלת. עכשיו, אם אתה טיפוס אהבל, שאתה רגיל להסיר אחריות, אתה עצמך רגיל להסיר אחריות, ואתה עצמך כל פעם שקשה לך, אתה מאשים איזה מישהו אחר, זה מגדיל את הסיכוי בוף וזה נראה לך הגיוני. למה אתה שמן? בגלל זה. למה אתה אין לך זה? בגלל זה. למה אתה זה? בגלל יש לך, אתה התאמצת. לא בגללך, מה פתאום? זה אתה בסדר גמור. זה אמא שלך, אבא שלך, אלוהים, סבתא שלך, מישהו אשם. וזה הגיוני, אתה לא, זה לא מניפולציה, זה באמת ככה.
אז הגיוני לגמרי שטיפוס כמוך יצביע למנהל כושל. כגון ביבי. ואני לא טוען שיש מישהו יותר טוב ממנו, כי זה לא המשנה כרגע. מה שמשנה שהוא מנהל כושל, כי הוא התחייב להביא תוצאות והוא לא הביא אותן. בחלק גדול מהדברים שהוא התחייב להביא תוצאות הוא לא הביא. ולמה הוא לא הביא אותם? לא בגלל שהוא מנהל כושל. בגלל שכוח עליון, המצב הגלובלי, מה שאתה רוצה, לא יודע, סיפורים. עכשיו, אם אתה דפוק, אז אתה תגיד, כן, זה מה יש. אבל אם אתה מבין שאתה לוקח אחריות, אתה אחראי לתוצאה ולא למאמץ, אז מבחן התוצאה הוא נכשל. הוא אמר שהוא יעשה משהו, נכשל, לא הביא את זה, אמרנו. אולי אין מישהו אחר יותר טוב, אבל הוא נכשל בתפקידו. אתה יכול להגיד, הוא הכישלון הכי פחות גרוע. אין מה, אבל הוא כישלון. הבנו את הסיפור? אתה צריך להיות מחויב לתוצאה, לא למאמץ. התאמצתי, רציתי, גם משה רבנו רצה להיכנס לארץ ולא נכנס. מה זה עוזר? מכיר? גם משה רצה לארץ... אבל אליאק, בזה שאני אומר, אני השתקתי, זאת אומרת, נכון, יש פה את ה...